אם מדברים פשה על גילוי כישרונות, תרשה להזמין עוד כישרון אחת. אחד, אבל היא אחת. ניצה שאול, בבקשה. ניצה. ניצה בשבי על ידינו. ניצה, להקה צבאית, פיקוד מרכז, הופעה, טלפון מפשה. איזה טלפון? הוא בא להופעה בהיכל התרבות, שהיה מין כנס הופעות של כל להקות צה"ל, והוא ניגש אליי מאחורי הקלעים ואמר, הייתי רוצה לדבר איתך, ואני, מתי אפשר לראות את התוכנית במלואה? ואמרתי, של להקת פיקוד המרכז. אמרתי לו מתי, והוא אמר, בסדר, אני אבוא עם שני חברים שלי. אז ממש שמחתי והתרגשתי, ואכן, הוא הגיע להופעה עם שני חברים שלו, ואז חשבתי שאני פשוט מתעלפת. כי שני החברים שלו היו חיים טופול ודני קיי. זאת אומרת, לילדה חיילת בצה"ל, טופול ודני קיי ופשנל, והם ניגשו אחרי ההופעה, ואני פשוט, אני זוכרת את התחושה הפיזית של ההתרגשות. והוא אמר, תבואי, תיגשי אליי מחר למשרד, מה את עושה מחר? אמרתי, אני הולכת לבריכה. אתה זוכר? לא. הגעתי למחרת עם התיק של הבריכה, ואז הוא אמר לי, הייתי רוצה להחתים אותך לחמש שנים, זה היה פשוט חלום שהתגשם. דרך אגב, החתמתי את כולם לחמש שנים. זהו. מה שבטוח. ואז הוא עשה דבר שהיה אבן דרך ממש לכל מה שעשיתי אחר כך. הוא אמר לי, כישרון, כישרון, אבל צריך לעבוד ולהשתפר וללמוד. והוא שלח אותי לשיעורי פיתוח קול, לשיעורי תנועה, לשיעורי אנגלית. אני יצאתי פרופסור אחרי הצבא, פשוט מוכנה ומזומנה. הופעתי בג'מבו כמובן, ואחר כך במיני ג'מבו עם המנהל שלי, מר סמל היקר. ואחר כך... נדמה לי שחידשת בשביל ההצגה, פשה. היה בדיוק. אתה זוכר? לאט לאט. תזכיר לי. האידיוטית של מרסל השאר. האידיוטית של מרסל השאר, שהיה תפקיד פשוט נפלא לנערה צעירה, ובזמנו אורי זוהר שיחק בתפקיד הגברי, מולי שיחק מני פאר, והצגה רצה פשוט אין סוף פעמים, זאת הייתה חוויה. האידיוטית זה שם התפקיד, אבל יש לנו את הבחורה הנחמדה, ניצה שאול, קטע מוזיקלי מתוך האידיוטית, בבקשה. כולם אליי טובים, כולם קוראים לי מותק ואליי הם מתחנפים. כולם קוראים לי מותק ומתחנפים כולם, קשה למצוא עוזרת, אז אני מותק בשבילם. כולם קוראים לי מותק, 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 אבל אחרי גבי הם קוראים לי האידיוטית, הם קוראים לי האידיוטית, אני אידיוטית. בעלת הבית היא נחמדה כל כך, תמיד אומרת מותק, תנקי את המטבח. עשית כבר ספונג'ה מותק, תלית את הסדינים, אל תשכחי רק מותק לגהץ את התחתונים. כן, היא קוראת לי מותק, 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 אבל אחרי גבי היא חושבת זו אידיוטית, היא חושבת זו אידיוטית, אני אידיוטית. אני אידיוטית, סתם חתיכת טמטום, שחוץ מספונג'ה וכביסה אני לא יודעת. כן, כלום אני לא שומעת ולא עושה צרות, אפילו לא יודעת כמה לוקחות האחרות. כן, היא קוראת לי מותק, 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 חכי חכי תראי, ממשתנו האידיוטית, ממשתנו האידיוטית, ממשתנו האידיוטית. גברתי, כשאת כל בוקר אל הסרט
הספר יוצאת אני יודעת טוב אל מי יוצאת את באמת ודווקא האידיוטית מזמן מזמן תפסה מה בעלך הטוב מסתיר ממס ההכנסה וכשאת מסתלקת כל בוקר למאהב אני עובדת שתי שעות אצל משפחת לב שעה אצל שפירה שעה אצל ביתו וכשבע בעלך אני עובדת גם איתו כן, את שומעת מודק, מודק, מודק עכשיו תגידי את ממשתנו האידיוטית ממשתנו האידיוטית ממשתנו האידיוטית יא מודק הלו מודק, מזה שאולי מה שאני שחקתי את השולה זה בכלל מה שאולי תודה רבה למצוא שם.